Question for the Polish Prime Minister. This is about the new law that you just legislated that forbids people from claiming that you had part in the genocide of my people. I come from Israel. I'm an Israeli journalist. I'm a contributing writer for the New York Times. Sorry for being a little personal. Both my parents were born in Poland, my late mother and my father. My mother received a special prize for good Polish from the Polish Ministry of Education when she was five. Then the war started, and they lost much of the families because their neighbors, the Polish neighbors, snitched to the Gestapo that they are holding Jews. My mother was able to save much of a family because she heard during the night that the neighbors are going to tell that they are have Jews in their vicinity to the SS the next morning. And after the war, my mother swore that she will never speak Polish for the rest of her life, not even a single word. If I understand correctly, after this law is legislated, I will be considered a criminal in your country for saying this. What is the purpose? What is the message that you are trying to convey to the world? You are creating the opposite reaction and just attracting more attention to these atrocities. Thank you. And It's extremely important to first understand that, of course, it's not going to be punishable, not going to be seen as criminal to say that there were Polish perpetrators, as there were Jewish perpetrators, as there were Russian perpetrators, as there were Ukrainian, not only German perpetrators. But Polish embassies had to react 260 times only in 2017, with regard to the expression Polish death camps, Polish concentration camps. Well, ladies and gentlemen, there were no Polish death camps. There were no Polnische Vernichtungslager. There were German Nazi death camps. And the mere fact that we have to explain it today stems from our history again. For 50 years after the Second World War, 45 years, precisely speaking, we couldn't defend our case. So there was no Polish independent state. Any atrocities during the Second World War, and anybody who wants to know what was the occupation, German occupation in Poland, on the Polish soil, I would invite to the discussion, to historical research, because this is something completely beyond your imagination, completely beyond imagination of, like, many of you probably heard about Lidice village in the Czech Republic. My Czech friends were very good in promoting this Lidice, forgive this word. In Poland, we had 800 of Lidice, which is 800 villages which were completely annihilated, exterminated by German Nazis. In Poland, on the Polish soil, I should have said, because there was no Poland during the Second World War. Shalom lekulam, erev tov. Toda rabba lehanalat ha'amuta. תודה רבה לעזריאל לבוא שהתעקש על הזמנתי, תודה עזריאל, חבר הנהלת העמותה, ואני מברך כמובן את כל החברים. המשימה הזאת שהעמותה לקחה על עצמה היא משימה חשובה, משימה שאין שנייה לה, ואני חושב שלנוכח הדברים האלה שתכף אתייחס אליהם ולנוכח המציאות היום, הדברים רק מחזקים את חשיבות המסר שצריך לזכור ולא לשכוח, לזכור ולהזכיר. תכף אני אתייחס לדברים, אבל אי אפשר בלי החדשות שרק הרגע ממש הגיע אליי ממישהו מפולין, פיוטר ריבק, אחד מהמנהיגים של הימין הקיצוני בפולין, עשה עכשיו, ממש לפני זמן קצר, תהלוכה לאושוויץ, כשהמשטרת פולין מאבטחת אותו תחת הכותרת Time to fight against Jewishness. באושוויץ, עם המשטרה הפולנית בראש התהלוכה הזאת, נדמה לי שלא צריך להוסיף על זה שום דבר. תראו, אין, אני חושב, לא היה לי רגע מרגש, או רגעים מרגשים כמו אלה שבאו אחרי הדברים האלה, שזמן קצר אחר כך גם
קיבלו תעודה גם בישראל, גם בפולין, גם בעולם, אבל זה הפחות חשוב, יותר חשוב אינסוף אנשים, כל יום ברחוב ובחדר כושר ובסופרמרקט שעוצרים אותי ואומרים תודה רבה על הדברים האלה שאמרת על הפולני הזה, כי אמרת את מה שאנחנו רצינו להגיד, כי מה שאתה שמעת בבית, שהפולנים היו יותר גרועים מהנאצים, אנחנו שמענו את זה כל יום, אתם שמעתם את זה. ובאמת הדברים שאמרתי יכלו להיאמר על ידי מאות אלפים של בני הדור השני, וגם הראשון כמובן הניצולים שעוד איתנו, אוריי, אמי מרים זכרה לברכה, אבי ייבדל לחיים ארוכים, ועל ידי הדור השני והשלישי, ששמעו את הדברים האלה בבית וחיים את הזיכרונות האלה. הדברים שאני אמרתי הם לא חשובים כי יכלו להיאמר על ידי הרבה אחרים. מה שהוא ענה, זה החשוב. כי אני, נדמה לי שלרגע אחד, בגלל שהוא כנראה לא ציפה, כי הוועידה הייתה על דברים אחרים, ובכלל אני, הסיבה שקמתי כדי לדבר, הייתה כי הוא הרגיז אותי על, זה, על את הדברים שהוא לא מדבר עליהם. הוא נשא נאום שלם על בעיות הכלכלה והמסחר וההשתלבות, או ההשתלבות של פולין באירופה. והפיל הזה שהיה בחדר, חוק הכחשת השואה, שאז דיברו עליו הרבה באותם ימים, על זה הוא לא דיבר. ואני קמתי ודיברתי, ובכלל רציתי לשאול שאלה כללית, אבל תוך כדי זה רואים אותי בהתחלה, שנייה מהסס, ולא בדיוק יודע מה להגיד. אני בדרך כלל אדם שיודע מה להגיד, שיודע מה הוא רוצה להגיד, ואני מהסס כי לרגע הציפו אותי הזיכרונות, הזיכרונות מאבא ומאמא, מאמא שלא דיברה, והקצת שהיא כן דיברה, הפך אותנו לחיים תחת הזיכרונות של מה, של מה שהיה אז. ונדמה לי שתפסתי אותו רגע אוף גארד, והוא, במקום לתת, הרי היה יכול לצאת ממני בקלות, היה יכול להגיד, אני מצטער על מה שהיה, אבל, וכולו וכולו, הוא רואה אדם, רואים אותי שם, ממש, על סף דמעות, ואחר כך גם הפכו לדמעות, כששמעתי את התשובה שלו, לא דמעות של מה שהיה, זה לדמעות של זעם על מה שהוא אמר. במקום לצאת מזה תשובה דיפלומטית פשוטה, מה הוא אומר לי? הוא אומר, there were Polish perpetrators as well as Jewish perpetrators. עכשיו, perpetrators, תשמעו את המילה הזאת, הוא מדבר פולנית, אנגלית טובה פולנית. מה הוא אומר? הוא לא אומר collaborators, שפירושה משתפי פעולה מתוך הקהילה, אלא הוא אומר בעצם, תקשיבו, כל העניין זה perpetrators, שזה פושעים outlaws. זה זוממי מזימות עבריינים שחיים בשולי החברה ובשולי החוק, והייתה קהילה כזאת של פושעים. היו פושעים פולנים ואוקראינים ורוסים ויהודים. והם אלה לצד הגרמנים שצריך להאשים אותם בשואה. והוא ממשיך, לא נתתי לכל הדברים האלה כי זה ארוך, לא רציתי לבזבז, נתנו פה רבע שעה, זה תד, כן? אז לא רציתי לבזבז את זמני, שהוא יבזבז את זמני, אבל הוא אומר בהמשך, 6 מיליון פולנים נרצחו בשואה. הוא רק לא אומר, זה נכון, הוא רק לא אומר ש3 מיליון מתוכם יהודים, ומתוך זה שהיו בסך הכל משהו כמו 3.3 מיליון יהודים בפולין לפני, ש150,000, בתוכם גם משפחתו של אבא ברחו בתחילת המלחמה, כלומר ניצלו בעצם מהכיבוש, לא היו צריכים לעבור, והיכולת של הגרמנים, ואין ספק שהגרמניה היא האשמה המרכזית בשואה. הרי הפולנים, כדי לייצר את הארגומנטציה הזאת, יוצרים כאילו טענה שמעולם לא ניתנה, כאילו שהם התחילו את השואה. הרי אף אחד לא אמר שזה היו Polish death camps, ברור שזה German death camps, אבל לעולם הגרמנים לא היו מצליחים להשמיד כל כך הרבה מיהדות פולין, ובכלל מיהדות מזרח אירופה, אם לא היה להם הסיוע המקומי. היכולת או אי היכולת של היהודים לנוע ולברוח בתוך האזורים הכבושים, נובעת משיתוף הפעולה של המקומיים. ועכשיו תראו מה קרה אחר כך. אמרתי שאמא באמת אמרה תמיד, היהודים היו יותר גרועים, הפולנים היו יותר גרועים מהנאצים, ואני זוכר שבכיתה ה' לקחו אותי ההורים לנסיעה לחול, ונסענו לגרמניה, ואני רואה את אמא מדברת גרמנית, אמא גרמנית. ואמרתי לה, אמא, אבל איזה מין דבר זה, הרי נשבת שלו, לא תדברי מילה פולנית עד סוף ימייך, היא אומרת לי, כן, הפולנים היו גרועים יותר מהנאצים. עכשיו, מבחינה היסטורית, הדבר הזה איננו נכון, כי ברור שהגרמנים הם אלה שיזמו, אבל נדמה לי שאם הכיוונה למשהו הרבה הרבה יותר עמוק שמתייחס לתרבות ולאמונה האנטישמית העמוקה בפולין, נדמה לי שאני לא הבנתי את הדבר הזה, עד אחרי האימות הזה בגרמניה, זה מתרחש במינכן בדיוק לפני שנה. כי מיד אחר כך התחילה התקפה אנטישמית פרועה נגדי ברשתות החברתיות. עכשיו אני רואה אתכם, אני לא בטוח שכולכם משייטים בפייסבוק ובטוויטר כל יום,
אבל זה כלי התקשורת, זה התווך המרכזי היום של תקשורת. ופתאום, שעות ספורות אחרי שהדבר הזה הפך לוויראלי ברשתות החברתיות, וזכה להרבה מאוד תקשורת בישראל, אני פתאום רואה התקפה אנטישמית נוראה, תמונות של איש גסטאפו מעניק סוג של דרגות לכאילו אנשי קאפו, אני לא יודע אפילו בתמונה נכונה, אבל כתוב, תראו, תראו מי בתמונה, אבא של רונן ברגמן. תמונות של הקבר של אמא שלי, אלוהים יודע איך הם מצאו אותו, מצור שלום בקריית ביאליק, תמונות שאף פעם אנחנו לא העלינו לרשת, תמונות שלא צילמנו ומישהו, אני לא יודע איך הם שלחו מישהו, לצלם את הקבר, מעלים את התמונות ואומרים דברים לא רעים על אמא שלי, שהיא לא נולדה והיא לא נספתה, כלומר הוריה לא, או משפחתה לא נספתה בשואה והיא לא ניצולת שואה. ודברים לא רעים משווים אותי לגבלס, ובעצם אם אני מסכם לכם את השורה התחתונה של אלפים רבים של תמונות צבאה ותמונות של ילדים מתים מעזה שקושרים את זה לזה שאנחנו מחפשים דם של ילדים כדי לעשות דברים נוראים, הכי נוראים שיש. השורה התחתונה היא חזרה לפרוטוקולים של זקני ציון ולאנטישמיות בסגנון ימי הביניים, שבעצם מה שנטען, לצד זה שהיטלר יהודי כמובן, מה שנטען זה שהיהודים הם אלה שעזרו לנאצים להשמיד את הפולנים במלחמת העולם השנייה. ואין המדובר, כי לי זה היה באיזשהו שלב נראה, אתם יודעים, מלא התפרצות ספונטנית של כמה אנטישמים ברשת, בסדר, הרשת הזאת הרי זה לא רק חופש הביטוי, אלא חופש השיסוי, אבל פתאום כזאת התקפה עם אלפי, אלפים, אלפים, אלפים של תגובות ותגובות על התגובות, זה נראה לי קצת מוזר. וביקשתי מחברה שעוסקת בדברים האלה שנקראים שיימינג ברשת, במסעות של דלגיטימציה, של קמפיינים שחורים ברשת החברתית, לבדוק את הנושא הזה. והם חזרו עם מסקנה אחת, הם אמרו, זה מסע מתוכנן, מאורגן, ממומן, שיכול להיות מיוצר על ידי, עם הרבה מאוד ישויות פיקטיביות, עם רכישה של VPN'ים, של סרברים מזויפים, כדי שלא יהיה אפשר לאתר את המקור, שמי שעומד מאחוריה, זה מישהו עם הרבה מאוד כסף, מאות אלפי דולרים, שצריך כדי לממן כזה קמפיין, וזה או משרד יחסי ציבור עם יכולות מאוד טובות, או ארגון ביון של מדינה. והעקבות מובילים לפולין. תעשו אתם אחד ועוד אחד. שבעצם זה מה שראיתם כאן, Jewish perpetrator, זה רק הקצה של קרחון ענק ואפל שנמצא מתחת לדברים האלה, שבעצם אומר, אנחנו לא רק שלא, אנחנו הפולנים, לא רק שלא עזרנו לנאצים, אנחנו הקורבנות של הנאצים ושל היהודים. המקרבן הופך לקורבן. וזה הדבר שאני חושב שהכי ראוי להטריע מפניו. סוג חדש של הכחשת שואה, שמתרחש בעיקר במדינות מזרח אירופה, לא רק בפולין, ואיננו, ודברי אינם באים כדי להעמיד בחלקם של חסידי אומות עולם היהודים, הפולנים ומדינות אחרות ממזרח אירופה. בהחלט. היו כאלה, לא מעטים. אבל הכחשת השואה מהסוג החדש הזה, זו שגם הנשיא ריבלין התריע עליה, הכחשת השואה הזאת באה לבוא ולעיין ולאפס את חלקם של המדינות והעמים שסייעו סיוע אקטיבי לנאצים, ואת זה אנחנו צריכים לזכור ולא לשכוח, להגיד לא הייתה יכולה להיות השמדה בלי הסיוע המסיבי, חלקו אגב סיוע ממוסד בתוך תנועות, גם תנועות המחתרת, המחקרים ההיסטוריים, אני לא אצטט אותם, אבל רבים, יש כאן מומחים גדולים ממני בנושאים האלה, מחקרים היסטוריים רבים מאוד מאוד בשורה, כולל חוקרים פולנים, השואה לא הייתה מתקיימת בממדיה המפלצתיים, לולא שיתוף הפעולה של רבים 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 מאוד במזרח אירופה, הכבושה, זאת המשימה בעיניי שעל כולנו, בני הדור השני והשלישי והרביעי, כבר יש חמישי אני שומע, עלינו לקחת על עצמנו, לזכור ולא לשכוח, ולא לתת לאנשים האלה ולאנשים שצעדו היום באושוויץ להשכיח. תודה.